רגלינו בשערייך ירושלים, ותותחינו מרעימים לך שיר מזמור. כאן היה בניין הדואר הישן, ולידו היה עוד בניין ששייך לאיזה כנסייה. השחר עולה, קוראים לי ולעוד לוחם, מצמידים לכל אחד מאיתנו חוליה של לוחמים, ואומרים לנו, קדימה, אנחנו נהיה הראשונים להשתלט על מבנים שיד החומה. גרשון ניקח את אנשיו לכבוש בניין מלון פס, כאן במבנה הזה היה מלון שנקרא מלון פס, ואני אקח את האנשים שלי להשתלט על בניין הדואר הישן שממול. הגענו לבניין, מצאנו אותו נעול, ושאנחנו חשופים לאש האויב וניתכת אויבינו. היינו צריכים להמתין זמן מה, עד שמצאת הזה העבירו לנו מטען קטן, תלינו על המנעול, להתפוצץ, עשה נפרץ, ואני הזהרתי את הלוחמים, אל תיתנו להם להפתיע אותנו. כל חדר תתקרבו אליו, תשטפו אותו באש. כך השתלטנו על בניין, כך חיסלנו את הערבים שנמצאו שם, אני צועק לעבר החבריי בצד הזה, בניין הדואר הישן כבר בידינו! אני שומע עוד בניין, כך השתלטנו על גוש בניינים, על נוטרדם, ועוד בניין פה וזה, על כל גוש הבניינים שאתם רואים פה, זה היה פשוט, היו לנו כמה נפגעים. אני אמרתי לחבר'ה, מה שיקבע, תהיה לנו מדינה, את האופי של המדינה צריכים לקחת את העיר העתיקה. נגיע לשם, נשמח. בינתיים, יש לנו יותר ויותר נפגעים, תחמושת עוזרת, ומה קורה? היינו צריכים להצטמצם בגלל הנפגעים. פינינו כמה מבנים פה מאחורינו, הערבים ניצלו את זה, הכניסו רימונים לעברנו והבנו, חייבים להצטמצם. התחננו בפני אנשי הגנה, תיקחו את המבנים שכבשנו. אמרו, לא עכשיו וזה, אבל עכשיו אנחנו לא יכולים להחזיק את כל המבנים האלה, אין לנו אנשים כבר, רוב אנשינו נפצעו קשה, 4 הרוגים, התחמושת עוזלת. נאלצנו לפנות את המבנים פה, וגם את נוטרדם, כדי שלא נתפסו את המקומות האלה הערבים בחזרה. יצחק אלכסנדרוני קיבל את ההוראה להיכנס למגרש הרוסים, נתנו לו גלוית דואר והראו לו, עזרתי נוטרדם ואתה צריך את זה לכבוש. הם ידעו שנוטרדם מול העיר העתיקה, הם שולטים על כל הסביבה. נכנסנו לבווינגרד, פריץ וולף, הוא היה ממקף. עלה על ג'נרלי, הניף את הדגל, הוריד את הדגל הבריטי. קראו אותו לכמה וכמה חתיכות, והנה הוא לקח אחד מהם, והעביר אליי, ניבדל לחיים טובים ארוכים, הדגל האחרון של שלטון זר. נכנסתי למלון דרותי, והיה שם ויסקי והכל, אני אמרתי, אני יורה בכל אחד, עם מי שילך ויקח את הדברים האלו, והיה חצר של המלון דרותי, והיה בית התנ"ך, בייבלהאוס. אנחנו תופסים את הכל, עכשיו צריכים ללכת, צריך לכבוש את נוטרדם. היינו מחלקה או משהו. התארגנו מלון דרותי, למעלה שמו מקלע לואיס, גדעון גולדמן, אני זוכר היה, והחליטו, עשו את התוכנית, איך כובשים את נוטרדם. זה בניין גדול. אז אני קבעו שחבלנים של גדוד מוריה ילכו איתי, הכיתה שלי הראשונה, אני הייתי גם במפקד המחלקה. אני פרצתי הראשון פנימה, אז אני דופק בקיר, ואני רואה שבאני דופק בקיר, זה משהו מעץ, זה היה מטה של חיל, זה היה גבס או משהו. אז פיצצו גם את זה, אני רצתי ישר לחצר, אחרי שתפסנו, נחום בן חור היה בקומה שנייה, עלה וחיסל את כולם, היה מישהו שם ערבי שבא, אז הלך, הוא עם סכין, דקר אותו, הרג אותו, איזה 15-20 איש, ואז השתלטנו על נוטרדם. הליגיון הערבי התחיל להריש אותנו עם תותחים מהחומה, אז הם ניסו להיכנס. הגענו כאן ב-20 במאי, התמקמנו על ראש המגדל, על כל המבנה של נוטרדם, החלפנו את גדוד מוריה חיש, בוקר אחד היה שקט, לפתע הליגיון הערבי התחילו לירות עלינו משער שכם למטה, ממערת צדקיהו, על המגדל ועל המבנים של נוטרדם, למעשה כמעט הרסו את כל המגדל. אנחנו המשכנו ביריות,
הזעקנו את גדוד חיש, מוריה, באו לעזור לנו. כמו כן הגיעו גם פלוגה מאנשי לח"י ואצ"ל שהתמקמו בבניין העירייה הישן. כל אחד בא עם ברן, תפס אשנבים והתחילו לירות. אני ועוד חייל מהפלוגה עלינו על ראש המגדל עם פח רימונים, התחלנו לזרוק על הכביש הזה. כאן היה כביש צר מאוד, בקושי היה לשתי מכוניות לעבור. המשוריין ירדני התחיל להתקרב, הגיע כמעט 10 מטר מפה. כנראה אחד המגינים למעלה זרק בקבוק מולוטוב, פגע במשוריין, או שיכול להיות שהרימונים שאנחנו זרקנו, אי אפשר לדעת עד היום. המשוריין בער, הוא נעצר, וכל הכנופיות נסוגו אחורה, משום שהכביש יצר ואי אפשר לעבור יותר משוריינים, וגם חיר רגלים הם השאירו הרבה גופות של נפגעים באזור. היו קרוב ל-300 שעקו אטבח אל-יהוד, ולא היה מי שיפנה אותם. הצלב האדום החליט לעשות 3 שעות של הפסקת אש. כל הערבים יצאו מהעמדות, אנחנו יצאנו מהעמדות. אחר כך נשות לח"י שהיו בבניין העירייה הישן, הן היו אמיצות מאוד. הביאו אלונקות, לקחו את כל הגופות והעבירו אותם לשער. אתם רואים את השער הזה כאן? זה שער החדש, מפה פינו את כל הגופות. ואז אחרי 3 שעות המשיכו היריות ואנחנו המשכנו בלחימה. לאחרי יומיים באו אנשי החבלה משנלר, מהחטיבה, פוצצו את המבנה, ואז כל הבניין קרס וחסם את כל הכביש הזה שהיה צר, ככה שלא היה ניתן בכלל לשום משוריין אפילו לחדור לתוך ירושלים. טוב, הלגיון הערבי התחילו עם תותחים להריש אותנו בצורה לא רגילה. לקחו גדוד שלם עם פיקוד בריטי, עם המשוריינים הגיעו עד הצד האחורי של נוטרדם. הם הלכו בצורת בטל דריל, 200 וכמה חיילים עם פיקוד בריטי, וברגע שהם נכנסו לחצר, סיטון זה ירה עם הדוידקה ו3 פגזים נכנסו בפנים. בשעת הלחימה על נוטרדם הפעלתי את הדוידקה, בקרבתי היו בערך איזה 8 פגזים. 2 אנשים היו מרימים את הפגז ומכניסים לתוך הדוידקה. זה היה חוש שישי שפעל, כי אין לך כוונות. והכל משוער, איפה שפוגע אתה לא רואה, כי זה מסלול גבוה. אתה רואה את הפגז עף באוויר ויורד, והוא יורד באיזשהו מקום. הייתי במגרש הרוסים, הפעלתי את הדוידקה על טור משוריין שהגיע מכיוון ירדן, בין נוטרדם לבין השריון. זה פגע בלגיון וזה ממש מוטט אותם. הייתה לחימה בתוך נוטרדם, אבל הטור המשוריין, אשר אמור היה להכריע בקרב הזה, בכניסה לירושלים, הפגז פגע בתוכם והרג בביניהם, והם נסוגו לחזרה לירדן. והיו למעלה מ100 הרוגים ופצועים שם של הלגיון. וגלפך אמר מאותו יום, זה הקרב הקשה ביותר בחיים שהיה לי, ושקיבלתי מכת מוות, שוק על ירך. עמנו חיים, את עמנו